אנחנו מתחילים באמצע עמוד רבי רמיה בשם רבי חיה. אנחנו למעלה למדנו את דעתם של חזקיה ורבי יוחנן, ששניהם מסכימים שבזמן שאין בית המקדש קיים, כבר הבוקר של יום ט"ז מתיר לאכול את החדש. והם נחלקו מה הדין בזמן שבית המקדש קיים. רבי יוחנן אומר הבוקר מתיר. חזקיה לעומתו אומר לא, רק הקרבת העומר מתירה. עכשיו יש לנו דעה שלישית. רבי ירמיה בשם רב חייא, בין בשנת הקורבן, בן שלא בשעת הקורבן, היום מתיר. זה מזכיר את דעתו של רבי יוחנן, אבל לא ככה. כי רבי יוחנן למעלה אמרנו שהוא מודה שבכל אופן זה אסור עד הקרובת העומר בזמן הבית. או איסור דאור שזה איסור יותר חלש מלאו, או איסור דא הבירמיהו אומר, מותר לגמרי, לגמרי, לגמרי. אומר עבונה, מתניתא דחזקיה פליגי גאה כי מה למדנו בברייתא של חזקיה? עד עצם היום הזה מלמד שהיום מתאים. יכול אפילו בשעת הקורבן, תמוד לומר עד אביאכם את קורבן אלוקיכם. זאת אומרת שיש איזה משהו שאסור בזמן הקרבת הקורבן, שזה אסור עד הקרבת היום בפועל, הקורבן בפועל, והיום בבוקר לא התאים. טוב, שאלה נוספת שאנחנו מקשים על רבי ירמיה. ועוד תעני להם, משחרב את המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי, שיהיה יום הנף כולו עסוק. ואם אתה אומר שאפילו מלרבנן מותר על הבוקר, אז למה רבי יוחנן גזר איסור? למה רבי יוחנן בן זכאי גזר? אמר רבי יונה, התתוות קומי מרבי ירמיה. שאלתי בעצמי את רבי ירמיה את השאלה הזאת. מה תענה על תקנתו של רבן יוחנן בן זכאי? ואמר, אם סבור רבן יוחנן בן זכאי, כ שהוא אומר, דרב יוליה אמר והלא מן התורה, אסור, אז יהיה מובן. למה? שאיתה תתן רבי יוליה שהוא סובר שמה שכתוב בפסוק הזה, עצם היום הזה, עצם היום הזה זה יום ט"ז. ומה זה עד עצם, עד ועד בכלל? שמדאורייתא האום החדש אסור עד סוף היום של יום ט"ז. עד השקיעה, לא עד הבוקר. ורבן חול המזרק כך סובר. והוא לא תיקן תקנה דרבנו, אלא הוא דרש והעמיד את הדין הזה על מקומו. ולכן בזמננו, אנחנו לא יכולים לאכול את העומר עד מוצאי יום ט"ז. תמ"ן, חשין לצומא רבה טרן יומי בבבל היו כאלה שהיו חוששים ליום כיפור, לצום יומיים. אמר לון רב חיסדא, למה אתם מכניסים עצמכם לספק סכנה? לצום יומיים זה ספק סכנה. למה? חזקה שאין בית דין מתעצלים. בטוח בית דין לא מתעצלים ותמיד הם קובעים את יום ראש חודש תשרי. היינו, את יום ראש השנה ביום השלושים של אלול. הם לא עושים את אלול עוד יום, לא מעברים אותו, הם לא מתעצלים לדחות את ראש השנה, תמיד מקדימים. אז אם כן, אין מה לחשוש. מספרת הגמרא, בר אבוי דרבי שמואל בר אבי יצחק חש על גרמי, הוא בא והחמיר. וצם טרן יומי, ומה קרה? איפסק קירוחה ודמך. הוא הסתכן ובאמת נפטר. עכשיו אנחנו עוברים לדין הבא. המשנה אמרה, אם השרישו קודם לעומר, העומר מתירן. כל תבואה שכבר נקלטה באדמה לפני הקרבת העומר, אז כשהקריבו את העומר, הת... הקרבה מתירה את התבואה הזאת, וכשהיא תגדל, אפשר כבר יהיה לאכול אותה, היא לא נחשבת מהיבול החדש שצריך להמתין עוד שנה. עד כאן דבוב.